היי, אני בן אל כהן, מתל אביב. תמיד שירקתי בכדור, זה חלק בלתי נפרד מהחיים שלי. אני בטוח לנצח באתגר הזה, חכו ותראו. אני ניצן מלר מתל אביב. אני הרבה יותר טוב עם מושקפה, אני איך לקרוא אותו, אין לו שום סיכוי, זה הולך להיות קל. ברוכים הבאים לאתגר מלך ההקפצות. המטרה להגיע מנקודה A לנקודה B בזמן הקצר ביותר, תוך כדי הקפצת הכדור על הרגל. כל נפילה של הכדור תעלה בכנס של 5 שניות. הבנתם? מתחילים. 2, 1.